דווקא מרגיש שבאיזשהו שלב, ואני הכי נהנה מזה, וגם יובל נהנה מזה, אני בטוח, שכאילו עשית החלטה שזהו, שאת הולכת על זה. והרגשתי את השינוי בנחישות שלך ובחריצות שלך, וכאילו את באת לנצח, אני מרגיש את זה ממש שזה זורם, שזה קפיצה מאוד משמעותית, ולנו זה כיף, כי אפשר עם זה לקחת את זה ולעוף עוד יותר רחוק. נכון. בוא נגיד שבמניין של החריצות, כאילו, מה שאני אוהב אצל רודי, שזה לא, כאילו, זאת אומרת, כל הזמן אמרו לה גם המנטורים, וזה אמרו לה, אתה חרוצת? כן, חרוצת. אנחנו מוזיקאים, לא חייבים להיות כאלה חרוצים. צריך להיות טובים, לא צריך להיות חרוצים. אבל הנחישות, תראה, ללמוד את הטקסט, ולבוא משוחרר ככל שאתה שולט בחומר, רודי היא גם זמרת שהיא מסוגלת לאלתר פתאום משהו אחר, היא לא באה שבלונה. מה שהיא עשתה בערב האחרון. זה היה מדהים, זה סוף, אמרתי לשבלונה. בגלל זה רודי הכי גדולה מכולם. ברור. בדיוק מהנקודה הזאת, שהיא מסוגלת פתאום לשנות ולזרום עם התחושה שלה באותו רגע, ומה שקורה כאילו בהתאם למצב, למקום, לאנשים ולזמן. זה מעולה, זה גדול. תגידי, ושאת מסתכלת כאילו על ה... אני פשוט סתם נתקלתי בזה, כי אני... פתאום מישהו הראה לי איזה משהו ב-The Voice, כאילו, משהו שהיה כתוב. ואז ראיתי תמונה שלך מהאודישן. עם הסוודר, ועם הזה, ועם הרסטות, ונננה. ופתאום אני רואה אותך אתמול עומדת. הקווין, כאילו, עומדת שם, המלכה רודי. זה שינוי רציני, אה? לא, זה תהליך מטורף. ממש נכון, מהרגע שהחלטתי שזה משהו ש... כאילו, שאני רוצה להיות ממש כל כולי בזה. כי זה די, זו הזדמנות של פעם חיים.